אז קצת כרקע, אני עוסקת באונר"א כבר מאז התקופה שבה הייתי בכנסת, בערך 12 שנים. כתבתי יחד גם עם עדי שוורץ את מלחמת זכות השיבה, שזה הספר שבעצם מספר את הסיפור. כדי להבין למה אונר"א קיימת, הכי טוב לדעת על ארגון שקראו לו פעם אונקר"א, שהקוף זה לקוריאה. אונר"א הוקם כארגון זמני וזה לא היה משהו מיוחד, הקימו באותו זמן למשל ארגון זמני לפליטים מהמלחמה בקוריאה. למה ארגון זמני? כי באותה תקופה רוב בעיית הפליטים הייתה באירופה, הארגון של האו"ם טיפל בפליטים מאירופה, וההנחה היא שבסכסוכים אחרים יהיו ארגונים זמניים שיעשו את העבודה. הפליטים הקוריאנים, שזה היה 2 מיליון, פי 3 מהפליטים הערבים, יושבו תוך 3-4 שנים, בתקציב שהיה שליש ממה שנמסר לאונר"א, ותראו את דרום קוריאה היום. מה קרה עם אונר"א? הפליטים הערבים עצמם, שהיום נקראים פלסטינים, סרבו לכל יישוב מחדש, מתוך הבנה שאם הם ייושבו, המשמעות היא שהמדינה היהודית קיימת. ולכן מההתחלה, אונר"א בעצם נחטפה, החל משנות ה-60, על ידי הפליטים הערבים עצמם, כדי להפוך לארגון פלסטיני לטובתם, ומלכתחילה הוא נבנה כארגון שהוא משקל נגד לתוכנית החלוקה. כלומר, בעצם המדינות הערביות הבהירו לארצות הברית ובריטניה, שבאותה תקופה כבר רצו לסגור את אונר"א, היה ברור שזה ארגון כושל, שלא מממש את המנדט ליישב ולו פליט ערבי אחד, ואז המדינות הערביות באו למדינות המערב, וסחטו אותן באיומים, ופחות או יותר אמרו להם, עשיתם טעות בכך שהצבעתם לטובת הקמת מדינה יהודית, אתם לא תעשו את הטעות של לסגור את אונר"א. כלומר, מההתחלה היה ברור שאונר"א צריכה להמשיך להתקיים, כדי להשאיר סימן שאלה קבוע, מעל עצם קיום המדינה היהודית. מדינות המערב נכנעו, בעצם מאותו רגע הן משלמות פרוטקשן, מתוך הנחה, שזה כסף קטן ויש אינטרסים אחרים, המלחמה הקרה, הנפט, וזה לא יזיק. אם לא יועיל, היה ברור שזה לא יועיל, אבל לפחות לא יזיק. מה שגילינו זה שזה מאוד הזיק, כי בעצם מאותו רגע, וכאן חשוב להגיד, המנדט של אונר"א מעולם לא השתנה. אם אונר"א רוצה מחר להחליט שהוא מיישב פליטים ערבים, או אונר"א רוצה להחליט מחר שהוא הצליח מאוד בעבודתו, יש לו את כל האלמנטים במנדט כדי להגיד, הצלחתי ואני הולך הביתה. אז כל השאר זה תירוצים. לא, אבל היא אומרת שאין שיקום יותר. יש, כי כל פעם שהמנדט של אונר"א חודש, גם כשהוסיפו שפה חדשה, תמיד ישררו את המנדט המקורי. כמו שמנסחים מודעות של אום. Noting decision בלה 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 בלה. And noting decision בלה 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 בלה. ועכשיו אנחנו מוסיפים גם את זה וגם את זה ואת זה. אבל המנדט המקורי נותר. ולכן אם אונר"א או מדינות רוצות מחר להצביע שאונר"א היא הצלחה פנומנלית, השיגה את מטרותיה, יש להם את כל האלמנטים במנדט כדי לעשות את זה. עכשיו, אבל מה קרה בפועל? מרגע שהארגון נחטף על ידי הפלסטינים, לראשונה משלל חטיפות, זה בעצם הפך להיות ארגון שכל הזמן משמר את הרעיון של פליטות אינסופית ואת רעיון השיבה. כלומר, את הרעיון שהמדינה היהודית היא זמנית, ויבוא יום והערבים, הפליטים הערבים ישובו אליה. עכשיו, חמאס הוא תוצר של אונר"א היום, אבל מבצעי טבח הספורטאים במינכן הם גם ילדי מחנות הפליטים, הם גם התוצר של בתי הספר של אונר"א. כלומר, המחשבה שלא יועיל אבל לא יזיק, הייתה מוטעת, מאוד הזיק. כלומר, הארגון מעצם זה שהוא גידל דור אחרי דור של פליטים ערבים שרואים בעצמם מחויבים מילדות, לשחרור פלסטין, להחזרת הגן העדן האבוד מהגנבים הלבנים שלקחו את זה מהם, באופן טבעי מוליד ארגוני טרור. עכשיו, צריך להבין מי הם אלה שרשומים על ידי אונר"א כפליטים. וחשוב לציין, הם לא נקראים פליטים, הם נקראים פליטים רשומים, registered refugees, כי אונר"א יודעת שהם לא באמת פליטים. וכמו שנאמר כאן, איך אונר"א
יצרה את המעגל הסגור הזה, שבו מה שאונר"א מחליטה זה מה שקורה, הם כמו שנאמר קיבלו החרגה, כל הפליטים בעולם יטופלו על ידי נציבות האום לפליטים, UNHCR, חוץ ממי שכבר יש להם סוכנות, ובשלב הזה אונקר"א כבר נסגרה, ונשארה רק אונר"א, ולכן מה שאונר"א מחליטה זה מה שקורה. אבל שנבין מי הם, לפי כל סטנדרט בינלאומי, הפליטים הערבים הם לא פליטים. 40% מתוך אלה שרשומים, 5.8 מיליון, חיים בעזה ובגדה. עכשיו הם פליטים. לא, עכשיו הם עקורים, אבל לא משנה מה עמדתך הפוליטית, לשיטתם הם חיים בעזה ובגדה, הם חיים בפלסטין. הם נולדו בפלסטין, ההורים שלהם, הסבים והסבתות שלהם, וגם כבר הדור רביעי וחמישי. כלומר, יש לנו כאן יותר מ2 מיליון בני אדם, שנולדו לשיטתם בפלסטין, אבל עדיין רשומים כפליטים מפלסטין. איזו פלסטין? זו שתשוחרר ותחליף את המדינה היהודית. ולכן יש לכם היום עורכי דין בני 30 ברמאללה, שרשומים כפליטים מפלסטין. זה 40%. עוד 40, כלומר לפי כל סטנדרט, לא פליטים. עוד 40% הם אזרחים ירדנים. לפני כמה שנים גדעון לוי עשה כתבה של ראיון עם הפליטים הפלסטינים בירדן. ואמרתי לעצמי, סוף סוף מתארים את זה באמת. הוא תיאר את הבית היפה שבו התארח, את התמונות, את איש העסקים שחזר זה עתה מעסקה מוצלחת במפרץ. רוב אלה שרשומים כפליטים בירדן, כולם אזרחים ירדנים, רובם חיים מחוץ לשכונות הקבע שמכונות בטעות מחנות פליטים, הם לא מתחנכים שם, הם אנשי מעמד הביניים ומעלה, סוחרים עשירים, בשום סטנדרט בינלאומי הם לא פליטים. זה משאיר בערך 1 מיליון שרשומים בסוריה ולבנון. שאלת, הרוב כבר עזבו את סוריה ולבנון, אלה לא מקומות נחמדים, אבל אונר"א לא מורידה אותם מהרישום. אונר"א לא הולכת ועוקבת ואומרת, קיבלתם אזרחות גרמנית, מצוין. נציבות האום לפליטים הייתה מאוד שמחה, אומרת, מצוין, נמחוק אתכם, קיבלתם אזרחות גרמנית, שוודית. אונר"א לא עושה את זה. לכן הפליט האהוב עליי הוא האבא המולטי מיליונר, האזרח האמריקאי, אבא של הדוגמניות ז'יז'י ובלה חדיד, עדיין פליט, כי הוא נולד בסוריה, ואונר"א אף פעם לא טרחה למחוק. הוא עדיין רשום ברשימה. והוא עדיין רשום אצלם שם. מי אמר לך שהוא רשום? מה? הוא אפילו הראה את התעודת שלו פעם באינסטגרם. לא, אז אני שואל שוב את השאלה ששאלתי את... הפנינו את זה לאונר"א, אפילו פנינו, הם לא מוחקים מהרשומים אף אחד. לא, יש לך את ה6, את גם חושבת שזה 6 מיליון? אונר"א, זה אנשים שרשומים. ויש את הרשימה הזאת איפשהו? אצל אונר"א, אבל היא מסרבת לחשוף אותה. היא לא חושפת אותה. אבל מן הסתם הילדים שלו, אחרי שהוא הגיע לארצות הברית, כבר לא יהיו רשומים. הילדים שלו כבר לא רשומים. בסוף הרישום הוא כנראה, כמו ששאלתי, הוא גיאוגרפי, הוא מקומי. מי שנשאר עדיין במחנה פליטים הוא רשום, ברגע שהוא נרשם פעם אחת הוא יישאר רשום, גם אם הוא עזב את המקום והגיע. וגם אם הוא חי במקום אחר. אבל הילדים שלו כבר לא, כי הם לא נרשמו שם אף פעם. אם הם נולדו כאזרחים גרמנים, אבל אם ז'יז'י ובלה רוצות לחזור ולהירשם בסוריה או בלבנון, הם יכולות. כלומר, לצורך העניין. מישהו ביקש מהם את הרשימה פעם? זה היה ניסיון? לא הסתיים. אני אגיד משהו. כשהייתי חברת כנסת, הצלחתי, בגלל שהייתי במעמד הזה, להסיר במעט, ואני אדבר על זה, את כיפת הברזל שישראל פורסת מעל אונר"א. כתוצאה מזה, מיד בקונגרס האמריקאי הצליחו להעביר החלטה, שדרשה תמורת המימון האמריקאי, שאונר"א תחשוף מי באמת היו פליטים ב-48. והם נתנו את זה לאמריקאים, ואז נכנס ממשל חדש, ומיד הפך את זה למסמך סודי. אבל זה מראה שאפשר לדרוש את זה. כמה היה שם, את יודעת? לא. אבל אפשר לנחש את זה, כלומר, אפשר לעשות עבודה. 700,000? כן. בוא אני אסביר איך עובדת האינפלציה במספרים. קודם כל, אונר"א נותנת באופן אוטומטי לכל הדורות, בלי להגיש מסמכים, בלי לבדוק. בנציבות האום לפליטים צריך לעבור תהליך אם ילד רוצה מעמד של נתמך פליט. באונר"א זה אוטומטי דור אחרי דור. זה דרך אחת שיש אינפלציה. אגב, בן אדם לא מקבל כסף, הוא מקבל שירותים, נכון?
קודם כל, הכי חשוב ויותר חשוב, הוא מקבל תעודת פליט, שזה כמעט תעודת זהות פלסטינית, באופן הכי עמוק. הרוב אגב כבר לא מקבל שירותים, רוב אלה שרשומים כפליטים בירדן כבר מזמן לא מקבלים שירותים מאונר"א. הרוב בסוריה ולבנון כבר עזבו את סוריה ולבנון. בגדה 3/4 לא מקבלים שירותים. זה לא עניין השירותים, זה עניין התודעתי שהם... לא, אבל מבחינת האינטרס של אונר"א, כשהיא מבקשת תקציבים, היא מציגה את כל האנשים האלה כלקוחות שלה. כן, אבל האינטרס של אונר"א... זה קורה לכל מיני גופים, תופעה כזאת. לאונר"א יש אינטרס אחד, וזה להעמיד סימן שאלה מעל המדינה היהודית. אז דרך אחת שעושים אינפלציה במספרים, זה המעבר בין הדורות אוטומטי. 2, שהם לא נאמנים למנדט שלהם ליישב פליטים, הם לא מיישבים אף אחד, וקשור בזה זה שאין שום דבר שמגדיר סיום פליטות. לנציבות האום לפליטים, כשהשגת אזרחות, כשיש לך הגנה של מדינה שלישית, אתה לא פליט. וזה אגב הסיבה שמדינות ערב ביקשו להחריג את אונר"א מנציבות האום לפליטים, כי הם ידעו שאם הפליטים הערבים ממלחמת העצמאות יטופלו כמו הפולנים והגרמנים והאוקראינים באירופה, הם לא יהיו פליטים תוך דור אחד, הם ידעו את זה, וזה לא מה שהם רצו, כי הם רצו להעמיד סימן שאלה מעל קיומה של מדינת ישראל. עינת. כן. אז רק... אנחנו מוגבלים בזמן. אוקיי, אז להגיע לסוף. צריך להבין שבסוף לאונר"א יש רק 2 מטרות, וחינוך ובריאות זה לא אחת מהם. כל הספקת השירותים זה רק תירוץ כדי להמשיך לקיים את הפליטות האינסופית. לארגון הזה יש רק 2 מטרות עומק. אחת, להשאיר סימן שאלה מעל המדינה היהודית עד שיהיה שיבה, וזה הדבר היחיד שמסיים את הפליטות, סיומה של מדינת ישראל. כלומר, זה ארגון שמנציח את הסכסוך דור אחרי דור, זו המטרה שלו, עד שליהודים לא תהיה מדינה. והמטרה השנייה, שמאוד התבררה בעקבות ה7 באוקטובר, זה לשחרר את הרוצחים לטבח ישראלים. אם ראיתם את אחד מבחירי חמאס, שאלו אותו למה אתה לא נותן לעזתים להשתמש במנהרות, הוא אמר, זה לא אחריותנו, האחריות על העזתים זה האום. זו תפיסה ותיקה של הפלסטינים שהם לא אחראים על דבר, האום אחראי. והמשמעות היא שברגע שזורם כסף לבריאות, לחינוך, לרווחה, בעצם כל ארגוני הטרור והרוצחים מתפנים לעבודתם, וזה מה שאונר"א עושה. ולכן כשאומרים צריך למצוא לאונר"א תחליף, אני אומרת חד משמעית לא. ברגע שאתם מבינים שכל המטרה של הארגון הזה, זה להנציח את הסכסוך עד שליהודים לא תהיה מדינה, ובדרך לשחרר את הרוצחים לעבודתם, לא צריך למצוא לארגון הזה תחליף. הפלסטינים, אם למדנו משהו מה7 באוקטובר, ה7 באוקטובר דרש השקעה בתשתיות, תכנון, השקעה פיננסית, כלכלית, משמעת, מחשבה אסטרטגית. הפלסטינים הם לא אנשים נעדרי יכולות, הם פשוט אנשים שבמשך 100 שנים החליטו להפנות את כל היכולות הניכרות שלהם לכך שליהודים לא תהיה מדינה. ולכן צריך להבהיר שהאחריות היא עליהם, ולא צריך לעזור להם, ולא צריך להזרים להם כספים, ובוודאי לא צריך למצוא לאונר"א תחליף. תודה רבה. זאת אומרת, משלושת האפשרויות, ביטול, שינוי או שיתוף פעולה, את בוחרת, את ממליצה יותר נכון להגיד, ביטול. ואני אסביר למה לישראל יש הרבה כוח כאן. שיתוף הפעולה של ישראל עם אונר"א בשטחים שהיא כבשה בששת הימים, היה שיתוף פעולה וולונטרי עד הוק. ישראל יכולה לסיים את שיתוף הפעולה מחר, היא לא מחויבת לו בשום דבר. זה שיתוף פעולה וולונטרי של מדינת ישראל. בנוסף, כבר 50 שנה ישראל היא הלוביסטית מספר 1 של אונר"א בבירות העולם. למה גרמניה הפכה להיות המממנת מספר 2? אנחנו שלחנו את צחי הנגבי ופולי מרדכי, ראש המתפ"ש בזמנו, כשטראמפ הוציא את הכסף מאונר"א להתחנן לגרמניה, גרמניה, שתיתן יותר כסף לאונר"א. הייתי עכשיו בגרמניה לדבר בנושא הזה, והם אמרו לי, אנחנו רוצים להיות חברים שלכם, אבל מאוד קשה להיות חברים שלכם, כשאתם מבקשים מאיתנו להמשיך לממן את הארגון.
אם מדינת ישראל תסיר את כיפת הברזל שהיא פורסת מעל אונר"א, גם תודיע מה הארגון הזה באמת עושה, וזה לא חינוך ורווחה, מנציח את הסכסוך, משחרר את הרוצחים לעבודתם. יש לך עוד דוגמאות כאלה? שישראל ביקשה כסף? אני יכולה להגיד יותר מזה. כשטראמפ רצה להוציא את הכסף מאונר"א, ישראל, ממשלת ישראל, זה אותו ראש ממשלה, נלחמו בשיניים שהוא לא יעשה את זה, ורק כשהבינו שהנשיא טראמפ אוהב להוציא כסף מכל מה שיש בו, מה שנקרא caps lock, אז כל דבר כזה, אז הבינו שאין ברירה, ומה שנקרא, ברכו אותו בשפה רפה, ומיד שלחו אנשים שלנו לבקש מהגרמנים להגדיל את הסיוע. ביום שישראל תדבר בשפה ברורה, שזה ארגון שאין לו לגיטימציה לקום, שהיא מסיימת את שיתוף הפעולה הוולונטרי איתו. מדינות כמו ארצות הברית, גרמניה, בריטניה, שוויץ, הולנד, אוסטרליה, לפחות המדינות האלה יכולות, יש להן רצון להפסיק, יש משמעות לזה, וצריך להבין, אנחנו אוכלים את המחשבה שהייתה לנו כבר 12 שנים, יותר מזה, שאונר"א עדיף על החמאס, ותמיד אמרתי יותר גרוע, כי אנחנו עכשיו אוכלים את זה כשיש כותרות שאומרים, ישראל הרגה 85 עובדי אום, ומיד כולם מדמיינים שוודים ונורווגים חביבים שנמצאים בעזה. לא, מדובר בעזתים, ילידי עזה, פלסטינים, שמאמינים שהם צריכים לשחרר את פלסטין. זה לא עובדי אום כמו שחושבים. ואז כתוב שישראל... קודם, שהגרמנים יש קושי בזה שישראל דורשת מהם... כי אני באה אליהם, תחת המטריה אגב של השגריר, ואומרת להם, הארגון הזה מנציח את הסכסוך, הארגון הזה משחרר את הרוצחים לטבח, תפסיקו לממן אותו, ואז אומר לי חבר פרלמנט גרמני, אני רוצה... אני מסכים איתכם, אבל הממשלה שלכם פונה אליי לבקש שנמשיך לממן את זה. ולכן אנחנו עכשיו אוכלים את זה כשאומרים שפגענו במתקני אום. זה לא מתקני אום, זה בתי ספר של אונר"א, בתי ספר פלסטינים, לטובת פלסטינים, לטובת הרעיון של שיבה ונקמה. הארגון הזה לא צריך להתקיים, ולנו יש אפס רווח מזה שהוא מתקיים.